ככה, המטרה של היום של השיחה, ההרצאה הזאת אחרי שעברנו על שתי הרצאות של C++, אנחנו נדבר טיפה ב-I-Level, אני אציג איזושהי בעיה, אני אציג דרכי פתרון שפרויקט שאני מתעסק בו עובד עליהם. הבעיה היא כזאת, כמה אנשים פה יצא להם לעבוד עם מנוע חיפוש, סין לצורך העניין, סולאר, ספינקס ילך, אולי שוב את העובדה. אוקיי, אז מה שקורה זה דבר כזה. הרבה פעמים שאני מדבר עם אנשים על חיפוש, ומספר להם שאני מתעסק, אנשים שלא עובדים מהתחום, ומספר להם שאני מתעסק עם חיפוש עברי, או מספר להם על מנוע חיפוש כמו הדוסין, שזה מנוע חיפוש שאתה יותר פתוח, ומאפשר לכם בעצם לחפש טקסטים משלכם, עולה השאלה למה אתה צריך את זה, יש לך את גוגל. אז יש שתי תשובות ובשתיהן אנחנו ניגע. קודם כל, גוגל לא מאפשרת לכם לבצע חיפוש פנים ארגוני לצורך העניין. זאת אומרת, לא כל המסמכים שאני רוצה לאפשר חיפוש עליהם, נמצאים על האינטרנט, אני רוצה שיהיו על האינטרנט. זה בסדר, אנחנו הדבר השני, זאת הטענה העיקרית שלי עם הפרויקט הזה, לא בטוח שה... זה לא בהכרח, אנחנו לא יכולים בהכרח להבטיח שהתוצאות יהיו רלוונטיות, אנחנו נדבר, לא נשאר את הרלוונטיות, טיפה עליי, אני עובד עם פרויקטים בקוד פתוח, גם במה שאני עושה ביומיום, אנחנו ב-Hibernate Linux, חברה של מסלולי נתונים, Data Access, מורים מסלולי נתונים בקוד פתוח בעצמנו, מורים NDB, אני מתעסק עם נושאים, אני גם מנהל פרויקט של סילוסין, שזה פורט ל-C++, אבל הבטחתי, אנחנו לא נגיד גם ב-C++ עכשיו. אז בעצם, כמו שהתחלתי מקודם, אנחנו צריכים לטפל בהמון המון מידע ולאפשר חיפוש full text search, מה שנקרא. הדרך היעילה ביותר היא לבצע, להשתמש במנועי חיפוש בעצם, מה שאנחנו קוראים inverted index, שהוא מאפשר לנו חיפוש מהיר, יעיל, ומאפשר לנו לדרג רלוונטיות, אנחנו נדבר על זה בהמשך. זאת הדרך היעילה היחידה להתעסק עם כמות המידע שיש לנו היום, איך אינדקס עובד, בגלל שאף אחד פה לא מכיר, אני אתעכב על זה טיפה. אנחנו בעצם מקבלים המון המון מסמכים, עוברים על כל המסמכים, עבור כל מסמך אנחנו מבצעים איזשהם פעולות, ובסופו של דבר מקבלים דבר כזה. אלה המסמכים שלנו. אנחנו שוברים את המסמכים, את המסמך, כל מסמך, אנחנו שוברים אותו למינים, מכניסים אותו לטבלה גדולה, לאיזשהו מבנה נתונים כלשהו, שמסודר אלפבטית, ועבור כל מילה יש לנו את המופעים, זאת אומרת, המספר הזה מייצג לי מאיזה מסמך המילה נלקחה, ואז למעשה המחשב מבצע חיפוש אלפבטי ומוצר, ומהר מאוד, לזכות האימפלמנטציה של המבנה נתונים, המנוע חיפוש הוא יודע למצוא את המילה מהר ולהגיד לי באיזה מסמכים הוא מופיע. כמובן, הוא יכול לבצע הצלבות ואז לדעת להוריד לי את מספר המסמכים עבור תוצאות החיפוש. זו דוגמה לחיפוש, חיפשתי מילה קיפה, מצאתי אותה בשלושה מסמכים. ומה שקורה זה שבעצם אני לא בכלל רוצה לחפש את המילה קיפה, אולי אני רוצה לחפש את המילה קיפה ולמצוא את המילה קיפה, אז יש לי כל מיני כלים שמאפשרים לי לעשות את זה, והם בעצם עושים איזושהי נורמליזציה למילים שלי. אסטמר הוא גם באנגלית? אסטמר הוא רק, אפקטיביים. אני גם כמו פורטר. כן, כן, אני עכשיו כבר בכוונה מדבר על באנגלית, כי אני זה בערך השפה הכי קלה לעבוד את האינדקסים. אז כמו שאתם רואים, סימנתי בשני צבעים, שתי מילים, כל צבע מייצג בעצם אותה מילה מבחינתי, מבחינת המשתמש, למרות שמבחינת האינדקסים שתי מילים שונות לגמרי. איך אני מתמודד עם זה? אני פשוט מבצע, אני חותך את המילים לפי איזה שהם כללים, אסטמר פשוט מוריד אס. אז אני מקבל סליפ וסליפס, הוא לא יטפל במילה הקיפה. פורטר זה משהו יותר מסובך. נוסין זה מנוע חיפוש בערך
חושב שאפשר להגיד באופן די ברור, הגדול ביותר, הנתמך ביותר, החזק ביותר שקיים כיום. הוא נכתב בג'אווה, יש לו פורט את.NET שבזמן האחרון מאוד משתפר. C++ זה אנחנו, סינוסים. הוא מנוע חיפוש מאוד יעיל, מאוד חזק, מאוד רלוונטי. ונעבור הלאה, יש לו המון הרחבות. איך שעובד בגדול מאוד, הדאטה סורס זה שלנו. כל מה שבכחול זה קוד שאנחנו צריכים לכתוב, מה שבירוק זה מה שניסים לספק. אני לוקח את המסמכים, אני שובר אותם, למילים, או למשל אם זה PDF, אני צריך לעשות PDF, אם זה HTML, אני צריך לעשות אותו פרסינג מסוים, ויוצר מסמך ניסים שמגדיר את השדות. אז אוקיי, שדה זה איזושהי יחידה לוגית בתוך המסמך שלי, שאומרת, המילים שאני מכניס עכשיו, אז חלקם הם ניסים מסוים, חלקם הם ניסים שני, זאת אומרת, אני רוצה לחפש רק שמחבר, או רק בכותרת, או רק בתוכן וכו', וזה נותן לי את האפשרות הזאת. לוסין מעבירה את זה דרך משהו שנקרא Analysis Chain, שכמו שאתם רואים, גם בשלב של החיפוש עצמו שתכף ניגע בו, אנחנו עוברים פה. מבצעת את האינדקסים, בסופו של דבר זה נשמר בתוך קובץ בדרך כלל, ואחרי זה הממשק, ה-UI שלנו יכול לבצע חיפוש, ושוב אנחנו עוברים דרך ה-Analysis Chain. Analysis Chain זה מה שמבצע את כל התהליך של לקחת את הטקסט בתור יחידת טקסט אחד, אחרי שעשיתי לו פרסינג, יש לי טקסט אחד ארוך, ולשבור אותו למילים, לעשות נורמליזציה למילים, וכולי מה שראינו מקודם. נעבור על זה מאוד מהר, זה הקוד שמבצע את זה, אפשר לראות שזה מאוד פשוט. יוצר אינדקס רייטר, יוצר מסמך, מוסיף לו שדות, כל שדה אני אומר לו איזה מילים, איזה טקסט אני רוצה להכניס לתוכו, מגדיר כמה הגדרות, פה אני אומר לו שאני רוצה שהוא יעבור באנליסיס צ'יין, מוסיף אותו, עושה אופטימייז וסוגר את האינדקס רייטר. אותו דבר בסיר, זה גדול, רק בכיוון ההפוך, אני יוצר query parser שזה יודע לקרוא איזשהו סינטקס מסוים, מבצע את החיפוש באמצעות אובייקט query שאני מקבל חזרה, ועד פה קוד להיום. Analyzers, באנליסיס צ'יין אנחנו יכולים להשתמש בכמה אנליזרס שונים, כל אנליזר עושה משהו אחר. לצורך העניין, סטנדרט אנליזר הוא S-Stemmer, הוא גם שובר את המילים ברווחים, גם עושה להם lower case, ואחרי זה משתמש ב-S-Stemmer, שאין פה דוגמה שעושה את זה לבנוע. סטופ אנליזר יודע להוריד לי מילים לא רלוונטי, או ציפל אנליזר לא עושה שום דבר חוץ ולשבור את הטקסט למילים. White Space אנליזר שובר רק ברווחים ולא בנקודות ופסיקים. קיוורד אנליזר לא עושה כלום, פשוט מכניס את המילה, את כל המסמך כמו שהוא, בכוונה, של השימושים. ויש עוד המון המון הרחבות שאני מדבר עליהן כרגע, ואז אנחנו מגיעים בעצם לבעיה שיש לנו עם מבנה. בגלל המבנה, שהמבנה של האינדקס הוא אלפבטי, אז אתם רואים שם אומנם מילים מסודרות בסדר אלפבטי, אבל בניגוד לאנגלית למשל, המילים זהות לשלושה, שלושה, איש, מאיש, כל מילים, מילים כאלה, בגלל שיש לנו אותיות משה וקלם, אחרם אולי גם, שזה קצת בריאציה שונה, אז אנחנו נתקלים בבעיה בחיפוש, אנחנו מחפשים את המילה איש, אנחנו לא נמצא מילה רלוונטית לחלוטין שקיימת באינדקס. עכשיו, בעצם מה שזה אומר זה שאנחנו צריכים להוריד את החלקים האלה של המילים, שזה תחיליות וסופיות. אז בואו שנייה נעזוב את הסופיות, כי זה לא בא מבחינתנו מבחינת האלפבית כרגע, ואז אנחנו מגיעים למצב שאני לא יודע איזה תחיליות להוריד. למשל, מה שקורה זה להגיד למשל שיש לי מילים, שנשמעות אותו דבר, אבל נכתבות שונה לגמרי. בעברית, המצב הפוך בדיוק. אני כותב אותו דבר, והניקוד הוא הדבר היחיד ששונה, והמילים נשמעות שונה ואנחנו יודעים להבין אותם שונה, אבל בלי ניקוד אנחנו לא יודעים להבין את המילה. ואז בעצם אנחנו נכנסים למה שנקרא עמימות, אמביגיטי. כדי לפתור את העמימות הזאת אנחנו צריכים לעשות כמה פעולות שאני מדבר על עמימות מעט, אבל חוץ מהתחיליות יש לנו גם סופיות. הסופיות הן בגדול פחות בעיה, אבל למעשה הן בעיה גדולה מאוד עדיין. בגלל שאנחנו עדיין צריכים, בשביל רלוונטיות גבוהה, אנחנו צריכים להוריד את הסופיות, אנחנו עדיין נכנסים דוגמאות כמו המילה הזאת, חבלה, חבלה, יש לנו, אנחנו לא יודעים איך להתייחס אליה, אם זה חבלה, אנחנו צריכים להוריד את האי, אם זה חבלה, אנחנו לא צריכים להוריד את האי וכולי, וזה פוגע ברלוונטיות. יש פה כמה דוגמאות ש... שנכתבות בלי ניקוד אנחנו לא יודעים לקרוא אותן. והבעיה הגדולה היא שאנחנו לא יכולים לנסות לנחש ניקוד בגלל שאין דרך מסוימת להגדיר,
אין דרך מסוימת להבין מילה, אין הגדרה של האקדמיה, שזה נדב עשה על זה עבודה רצינית מאוד. יש הגדרה של האקדמיה, אבל אני לא יכולה לשאול. כן, וגם כן, גם תמיד יש, ויש לנדב בספר, בשביל זה, יש לך כל הספר. זו דוגמה שלקחתי לנדב, למשל, כתיב חסר מלא, אם אתם יודעים שאימא כותבים ככה, אז אשריך. אימא, זה הכתיב המקורי שהאקדמיה קבעה על מידה. האמצעיות האופניות? מה? האותיות שנדחפות באמצע מילה, באמצע הפעלים. גם על זה, גם על זה, אני מדבר, זה כתיב חסר מלא, בעצם. לא, לא, אני מדבר על דברים כמו... יש פעלים, לא שכמו עצם, פעלים. פעלים גם על האותיות השוטיות. אפילו לא פעלים, במילה דוגמה יש לך שם וו, שאומרת לך, שתפריע לך לחבר את זה עם המילה להדגים, למשל. לא, בסדר, אז שוב, יש לו חיוב טוב, תכף אני אגע בזה, אבל זה לא הבעיה כרגע. נכון, בסדר, אנחנו נדון בזה עוד מעט. יש פה דוגמאות למה שנקרא loan words, זאת אומרת מילים שאולות בשפות אחרות, או שמות של אנשים, וכמו שאתם רואים, טורקיה וטורקיה, זו הדוגמה הקלאסית של איך אני בעצם כותב את זה, איך אני מתמודד עם זה, אני חייב בעצם להשתמש במילון. גם במילים שנקרא stop words, במילים שאני רוצה לראות עם האינדקס שהם לא רלוונטיות, רק פרוגוטיב החיפוש, גם שם יש לי הלימוד. זאת אומרת, אשר זה מילה קישור, אבל זה גם שם של בן אדם. כדי או כדי, אף שוב, זה גם בערבו. נדבר על הדוגמאות האלה, זה עוד דוגמאות שמראות איזושהי אמביגויטי מאוד גדולה, הלימוד. גם בטוקניזיישן, גם כשאני רוצה לוקח סטרים גדול של טקסט ושובר אותו למילים, כדי בכלל להתחיל את הפרל מילה, גם שם יש לי המון בעיה. לצורך העניין בנושאים, אם תריצו טוקניזיישן על טקסט עברי, יהיו הרבה בעיות, יהיו קיימות בעיות מסוימות, במיוחד בקווירי פרסר, האמת, גרש, גרשיים, ראשי תיבות, ששוב, תלוי איך אתם, באיזה טוקן הזה אתם משתמשים, אבל זה בהחלט יכול ליצור בעיות. איך פותרים את הבעיות האלה? קודם כל צריך להבין שבאינדקס, כמו שבמערכת פוסט המודיעים שהם יעילים מאוד ואין שום סיבה להמציא את הגדרה מחדש, אנחנו צריכים בסופו של דבר להגיע לאינדקס שהוא בנוי בצורה טובה, ולהשתמש בעובדה שהאינדקס משתמש הוא אלפביטי, כי אחרת הוא לא מציא. אז איך פותרים את הבעיה הזאת ועדיין להשתמש בעובדה שאינדקס אלפביטי, שזה בעצם האבן הפינה של מערכת פוסט שהם יעילים היום? אז אנחנו בעצם צריכים להחליט על מה נכנס לאינדקס, זאת אומרת, איזה יחידה אנחנו עם האינדקס. אני בכוונה עולה למעלה אותה מבחינת הלבל פה, כי אנחנו לא בכך רוצים אינדקס מילים, אנחנו ניגע בזה עוד שנייה. לצורך העניין, אם אנחנו נכניס את המילה המקורית לזה האינדקס, ראינו כבר שזה לא יהיה יעיל, לא יעזור לנו, החיפוש לא יהיה אפקטיבי בכלל. האפשרות הבאה שעל הראש זה לעשות מה שנקרא, אני קורא לפחות שיעוש, סטמינג, רוטינג, סטמינג. אתה יודע איך את המילה להוריד אותה לצורה של השורש בין 3, 4, 5 אותיות ואת הצורה הזאת להכניס. הבעיה בשיטה הזאת, חוץ מהאמביגויטי, לצורך העניין האמביגויטי, הבעיה בשיטה הזאת היא שהשורש הוא לא, הוא בכלל יפגע לנו ברלוונטיות בצורה הרבה יותר גדולה. יש המון דוגמאות, לא חסר בכלל. למה? זה הדבר הבא, ולקחת, מה זה, למה הכוונה היא לקחת את דלתותינו, להוריד את זה לדלת, כי דלת זה יחיד של דלתותינו, זאת אומרת לעשות פה איזשהו תהליך מורפולוגי, לדעת מה מה שקיבלנו ולנטקס את הלמה, את המילה כבסיס, צורת בסיס של המילה. סטם, איזושהי וריאציה מסוימת, זה בעצם, פה אין משמעות, אבל זה בעצם לחתוך את המילה, קצת רצף של מילים, ולחתוך את המילה לצורה הכי הכי קצרה שלה, בלי שום משמעות בהכרח. בעברית אין לזה כל כך משמעות, לצורך העניין כרגע. והאפשרות אחרת שאני אזכיר עכשיו, זה משהו שנקרא אנגרם. זאת אומרת לקחת משפט ארוך ולא לשמור מילים מהמשפט, אלא לבצע חיתוך המשפט של 4 אותיות. לצורך העניין 4. אנחנו לוקחים 4 אותיות, מזזים עוד אחת שמאלה, אבל לא עוד פעם לוקחים 4 אותיות. כולל רווחים, לא כולל רווחים, יש כל מיני וריאציות, אבל בעצם אני לא שומר מילה, אני שומר איזשהו משהו שעם טיפה סטטיסטיקה, לעבוד, ואין גם זוגות טוב, כמו שאני אומר לך. שיקולים, שוב, רלוונטיות של חיפוש, גודל האינדקס שאני רוצה להגיע אליו בסוף, שבעצם זה משפיע על מהירות חיפוש, וכו' וכו'. אני יותר שאני רץ קצת. אז איך אני מגיע ללמה? איך אני בעצם
לוקח את זרם המילים, אחרי ששברתי אותו למילים, למילים בודדות, לוקח כל מילה ויודע להגיע לצורת בסיס שלה, שאותנו, לצורך העניין כרגע, בוא נדבר על שאני רוצה לשמור למון, שומר אותה באינדקס, אז יש כמה שיטות, שיטות מבוססות על אלגוריתמים, שיטות שמבוססות על מילון, או שיטות סטטיסטיות, או שילוב של שתיהן, זה המון המון עבודה, זה דורש, לצורך העניין להזכיר את רוב מילים שעושים את זה, בצורה כזאת או אחרת, דורש המון עבודה, וגם שם יש לנו מרווח טעויות, זאת אומרת, שלושת המשפטים האלה, כל משפט פה אפשר לקרוא בכאן, בשתי צורות לפחות. למשל, אם מחשב קורא את זה, אז ראש הממשלה בבון. לצורך העניין, כמובן שאני אותו בן אדם יכול להבין שמדובר ראש הממשלה בבון, או שלא, אבל זה ככה. זאת אומרת, גם אם אנחנו משתמשים בשיטות NLP, מה שנקרא, שיטות שיודעות לפענח את הטקסט, יודעות בעצם לנסות להבין את הטקסט, על בסיס כל מיני שיטות עדיין נשארות המון מנהלות, או ניתוחים לא מכמים. וכאן, וזה מה שמופיע פה, אני אגיד את זה בקצרה, לא בהכרח השיטות האלה הן השיטות המכונות לחיפוש. מה שקורה בחיפוש זה בקיצור, מחשב קורא לחפש בצורה שונה מאיך שאנחנו עובדים. תעיד על כך העובדה שהמחשב משתמש ב-inverted index, אנחנו משתמשים בשיטה אחרת לגמרי. אנחנו עוברים על כל המסמכים. זה יותר אחד. הבדל שני הוא זה שמחשב הוא בעצם, כנראה להשתמש בעצם יוכל להיעזר בשיטות סטטיסטיות, הרבה יותר בשיטות שאנחנו, ש-make sense to us, שאנחנו יכולים להבין ולחשוב עליהן. ולכן לא בהכרח שיטות נדבים השיטות הכי טובות. איך נדע? זה הפרויקט שאני מציג פה היום, TEDMOF, פרויקט שקיים כבר כשנה, פרויקט שאני עובד עליו בזמני החופשי לחלוטין, מיועד להיות פרויקט קהילתי, לכן גם אני מדבר ב-high level כדי שאנשים פה יבינו, אולי יבואו להשתתף בפרויקט. הרעיון הוא, המטרה של הפרויקט, יש לו שתי מטרות. המטרה הראשונה להיות פתוח, חופשי, להיות זמין לכל מי שרוצה, מבחינת בואו נמצא איך לשפר את העולם ונעשה את זה ביחד. הדבר השני הוא, המטרה השנייה היא לגרום לעברית להיות הרבה יותר, אנחנו נכין את זה בעברית, מחופשת. זאת אומרת שיהיה אפשר לחפש עברית בצורה טובה. גישה. חפיסה. אז אני רוצה בעצם ליצור איזשהו פתרון גנרי שיבוא ויהיה זמין בכל מיני סוגים מנועי חיפוש וכו'. מה שחשוב להבין זה שמנועי חיפוש אין להם שיטה אחת ברורה ופשוטה שבה הם משתמשים בכל השפות ובכל סוגי הקורפוסים בעולם וכו'. אין דבר כזה, כל מנוע חיפוש מותאם לשפה, לוקחים את המנוע חיפוש הגנרי, עושים לו התאמות לשפה, מה שראינו אנלייזרס לצורך העניין, נורמליזיישן, ואחרי שעושים את כל זה בשפה, יש גם המון התאמות ברמת הקורפוס, כי לא הרי קורפוס ביטחוני, כי הרי קורפוס שמתעסק בסעים, לצורך העניין, המילים שונות, כל השפה שונה, הכל שם שונה. הפרויקט הזה קיים כיום קוד בגוטנט ובג'אבה שעושה את זה כבר, הכל עובד, הכל טוב, C++ כרגע בעבודה, בשאלתך ספינקס. זה הכל בינינג לג'אבה? כל? בינינג לג'אבה? כן, לנוסים כרגע. נוסים בג'אבה, נוסים בגוטנט, יש לנו ביינדים משניהם. אנחנו קיימים כיום שני אנלייזרס, מורף אנלייזר וסינקרון אנלייזר. מורף אנלייזר הוא עושה עבודה מורפולוגית, זאת אומרת, אני לוקח את המילים בתוך הזרם ומבצע עליהם איזושהי עבודה מורפולוגית שקיים פה בדמו, לצערי. ומתוך המילים האלה אני שובר את ה... אנחנו עושים טיפה עבודה בנסות להעריך מה ייתכן יותר, מה ייתכן פחות. עבודה, שוב, לא ברמת NLP, אלא ברמה יותר הגיונית, תכף אני אדבר על זה. וסינטר אנלייזר לא עושה כלום, הוא פשוט לוקח את המילה כמו שהיא שומר אותה באינדקס. Open Relevance זה פרויקט של אפאצ'י, פרויקט בקוד פתוח, שהוא די בתחילתו, אבל המטרה שלו היא בעצם לבצע אומדן רלוונטי. זאת אומרת, לקחת קורפוס, לקחת מנוע חיפוש, לקחת טופיקס, הם קוראים לזה, זאת אומרת, לקחת כל מיני נושאים ש... אני בא וכותב מסיר, ואז הוא לוקח את זה בקורפוס, הוא מוציא לי כל מיני מסמכים, ואני בתור משתמש של הפרויקט הזה, אני מבצע שיפוטים.
בבסיס השיפוטים האלה צריך לצבור המון המון כאלה, ברגע שנצבר המון עבור קורפוס ושפה, אני יודע להעריך מנוע חיפוש, אז עם הפרויקט הזה אנחנו, אני מקווה שהפרויקט בו תצליח באמת לבצע את המשימה. כאילו מגייסה פתוחה לצבא? כן, בדיוק. זו המטרה שלהם, לכן כאן. מור פאנלייזר, אז שוב, שוב פעם, אקספל, נדב הראל, קוד מואן, עטור פרסים. ובכל זאת, מילון, שוב, אני אגיד כמה מילים על נדב, מילון קיים 11 שנים, קיים 11-12 שנים, נדב וג'אן עובדו עליו המון המון זמן, אני חושב שהוא די מלא, נכון? אפשר להגיד שהוא מלא. לפי השאלות, כאילו שיש מילים נכנסות, הנדב בחיר כזה מילה נכנסת, אני אגיד לזה, זה לא. ומישהו צריך, ובאקדמי אי אפשר עושים את זה. ואז אנחנו, אז זה בעצם מה שמורף אנלייזר עושה, הוא מתאמן ב-HSPAT, לא נתנו את זה, תכף נראה איך זה קורה. סימפל אנלייזר שמבצע את הכלום בעצם, רק את הטוקיניזציה. אפשר להשתמש בשניהם ביחד, ואז להשיג איזושהי הרחבה. וקווירי פרסר שדורש כמה התאמות בגלל המקרה. ככה זה עובד. אנחנו פה באחד טוענים את המילון בתוך רדיקס. רדיקס זה מבנה נתונים מאוד מאוד יעיל, שמיועד למילונים בעצם. ואז זה הדבר הראשון שנעשה כשאת מטענת הספרייה. כל אפליקציה שהיא באה ולוקחת זרם טקסט ומעבירה אותו דרך אחד משלושת הקלאסים שקיימים לנו. לצורך העניין אנחנו בדרך כלל נשתמש בסטרים למתי זה. מה שהוא עושה, לוקח את הזרם של הטקסט, שובר אותו לחתיכות, משתמש במורף אנלייזר בצורה הבאה. אני ניגש לרדיקס, מבצע לוקה, מבצע שאילתה על המילון. מצא שאילתה מתוק, מצא את התשובה המתוק. זאת אומרת, מצאתי מילה מדויקת שקיימת במילון, רוב הסיכויים שזו אותה מילה שחיפשתי. מה קורה כשאני לא מוצא את המילה הזאת? זאת אומרת, שמישהו חיפש דוגמה, דוגמה זה עם ה' נכון? מישהו חיפש דוגמה עם א' וקיימת ב-ה'. מה קורה אז? אני מבצע את זה. אנחנו מבצעים לוקאפ טולרנט, אני עושה חיפוש סביל, אני סובל שגיאות כתיב, ויש לי פונקציות, פנקטורים לצורך העניין, שמבצעות סבילות. זאת אומרת, אני רץ על העץ של הרדיקס, וטוב, אני שאני תכף אעיר את זה קצת, אני רץ על העץ של הרדיקס, בעץ של הרדיקס יש לי עלים, וכל הלב, אני בעיקרון יודע מה העלייה הבאה שאני צריך ללכת עליו לפי איפה שאני נמצא במילה, אבל הפונקציות האלה אומרות לי, לא, אתה לפי המיקום של המבחיר שלך במילה, אתה יכול לגשת ל-א', אתה יכול לגשת ל-י', אתה יכול לגשת ל-ו', ואז אני סובל. עכשיו, הסבילות הזאת מקבלת עונש, זאת אומרת, בכל סבילות, החוכמה היא להגדיר עונש עם איזושהי הגדרה טובה, שתראה באמת עד כמה חרגתי מהנרטיב המקובל, ופה אנחנו מגיעים לשלב הבא, שאחרי שקיבלתי את הטוקן, זאת אומרת, אחרי שמצאתי במילים, נניח שמצאתי, אני מבצע פילטור, אני עובר על המילים, לפי הסקור שלהם, זה הפילטור הבסיסי, אני מנפה דברים. אפשר להשתמש בקשתות סטטיסטיות וכולי וכולי, לא הנקודה כרגע. עכשיו, שני אלה, שני התחומים האלה, הם התחומים שצריכים באמת להתפתח, ותכף נדבר על זה, בשביל שהתהליך הזה יתבצע מהר, ויתבצע ביעילות ותהיה רלוונטיות, אני צריך ששני התחומים האלה יתפתחו מאוד, עם המון המון עבודה, אבל כרגע עצרנו את הפיתוח, אנחנו מתרכזים ועורר. הייתה שאלה? כן, כל הנתונים האלה זה רמת המילה הבודדת שיש לנו... כן. כן? אין פה התחשבות בקונטקסט? במשקל בקונטקסט. ככה זה קוד, דוגמה לקוד איך להשתמש בארמו, זה קוד שמשתמש בדואליות של שני האנרייזרים שקיימים. זאת אומרת, אני מבצע איזשהו טריק, אני מבצע אינדוקס מורפולוגי, אבל גם לגבי מילים שאני בטוח לגבי הזהות שלהם, אני שומר את כל המילים המקוריות עם דולר בסוף. איפה הדולר פה? אני אקרא משהו דיפולט. אני משתמש בדולר, אני שם כל מילה המקורית, יחד עם כל מילה, גם שפענחתי את המצורה המכונה, אני שם את המילה המקורית עם דולר בסוף. זה מאפשר לי לבצע חיפוש מדויק, יחד עם חיפוש מורפולוגי. זאת אומרת, אני מבצע חיפוש, אני יכול להגיד, רגע, אני רוצה שהחיפוש הזה יהיה מדויק. אז אם חיפשתי מילה שלא קיימת במילון, אז אם במילא החיפוש יהיה מדויק, אז אם חיפשתי מילה שקיימת במילון, ככה אני יכול להבטיח שהחיפוש יהיה מדויק. יש חבל, באמת חבל שאני מתאר שם ב-GA,
יש בכתובת הזאת, יש אפליקציה אונליין שמבצעת חיפוש לוויקיפדיה העברית, נכון למאי, אני חושב. שם אתם יכולים להתנסות איך זה לחפש עם לוסית, איך זה לחפש עם הדמורף, ואיך זה לחפש עם הדמורף במדויק. כל הכל, גם של הדמורף וגם של הממש חיפוש פה, נמצאים בקוד פתוח בגיטהאב. ומה נשאר לנו לעשות הלאה? אז קודם כל, עורב זה הפרויקט שבעצם Open Relevance View, זה האפליקציה שאני בונה בשביל לאפשר ל-Open Relevance לגדול. זה משהו שלכאורה לא קשור לדמור. הקשר הוא בעצם בזה שזה הדרך היחידה האמיתית שתיתן לנו להתפתח, בעצם לקחת כמה שיטות, לצורך העניין מורף אנלייזרים, סובלנים כאלה וסובלנים אחרים, ולראות איך זה משפיע על קורפוסים שונים ועל כמה רלוונטית החיפוש תעבוד. Open Relevance, כמו שנדב הזכיר, Open Relevance זה בעצם, זה מבוסס על טכניקות מדעיות קיימות, משתמשים בזה בטרק ובעוד המון ארגונים שהם מתוכנים מוסחרים בעצם. זה דרך מאוד מאוד ודאית לאמוד יעילות של חיפושים, ולכן זו הדרך הנכונה. הדרך קדימה למוב כרגע אנחנו מתרכזים בעורב. שוב, הכל, אני כרגע בערך המפתח היחיד בעניין הזה. המטרה שלנו היא בעצם להגיע למצב של אפשרות בכלל לאמוד את היעילות של החיפוש. אחרי שאני אומר את היעילות של החיפוש, אפשר לדבר על להוסיף שיטות נוספות. לשאלתך, ויתר, זה אלגוריתם מבוסס גרפים, שיאפשר באמת להשתמש בטוקנייזר ולבצע שינויים על בצע המובילי קונטקסט. אז אנחנו נרצה להשוות מה שיש לנו כרגע, עם דרכים שונות של סבלנים וכו', עם ויטרבי, עם 10 גרמס, 4 גרמס, 5 גרמס, 20 גרמס, לבצע כל מיני שיפורים בטוקנייזר שנדרשים פה ומשם, ולבצע את השיפורים לאקספל, שיפורים שאפשר לנו לבצע חיפושים יותר מדויקים. וכולי, כמובן, עכשיו כל הכל זמין, שיש להמון דברים אחרים, לצורך העניין הרדיקס והטולרייטורס מאפשרים שילוב מאוד רעיל ב-NLP. וכולי, שאלות, לפני שאלות אם יש, כאן הקוד, איזו רשימת קבוצה, באמת מוזמנים להצטרף, ואפליקציית הדמו. שאלות? זהו, כן. אלטרנטיבות, כולל... אני מניח שאלטרנטיבות בקוד פתוח אין, אבל מה המצב של האלטרנטיבות הפנימיות? מסחריות. יש חברות ש... יש חברות שאם תפנה אליהן, אתה תקבל מהן תשובה אחרי חודשיים, ואתה יכול להמשיך לדאוג לכם ולשלם המון המון כסף. צריך לציין, הפרויקט הזה בעיקרון, אם מעוניינים להשתמש בו בצורה מסחרית, זה עולה כסף, צריך לממן את הפרויקט, צריך אני רוצה שהוא יזוז, זה בדרך היחידה לגרום לזוז. אבל בכל מקרה זה מיועד נטו לפיתוח, ולכן למעשה שאנחנו יכולים להתמודד עם כל הצעת מחיר מסחרית, אבל אין באמת אלטרנטיבות מסחריות, יש שני פתרונות ידועים ושעובדים, אבל שוב, כמו שאמרתי, לא בהכרח הנכונים, לא בהכרח ידעו לך רלוונטיות אמיתית למשתמשים שלך. זה הפרויקט הזה. מי הם? מי שני הפתרונות האלה הם לא כבר נכונים? מילינגו, שזה רב מילים, ומילה של הטכניון שהם הסחרו לזה עכשיו קצת יותר. אני נתקלתי בפתרון של מילינגו, הוא רק פתרון רציני. אוקיי, יש לך דרך ללמוד אותו? לא. לי לא, אין לי מדד, אין לי... אז זה מה שאני עושה פה, יוצא מדד, אני מקווה שאצליח ללמוד גם את מילינגו. שאלה אחרונה למי שיש. האם יש איזושהי ראייה קדימה לחיפוש מעבר לקווירי, אלא לממש נקרא חיפוש מתקדם עבר לשפה העברית, כמו למשל שניתן לראות אפשר לבצע. קודם כל נעשתה עבודה מול סין של... אדלר, נכון?
מני אדלר, מאוניברסיטת באר שבע, אני מקשר וזוכר נכון, נעשתה עבודה בדיוק כזאת, שבעצם אומרת, בוא ניקח את פרויקט השו"ת, איך שהם מבצעים את הקוורץ והכל, להלביש את זה אפוסטיל, ממש ככה, וזה עובד, אבל צריכה לראות את הקוורץ שיש להם, דולרים וסולריים, לא יפה. אפשר לבצע את זה גם עם בעצם עם HSPL ואיך שבעצם מימשתי את זה, אפשר ליצור אנלייזר שעושה את זה. אני לא באמת רואה סיבה, אני לא יודע, אבל אפשר. כי כל המידע המורפולוגי זה מין בעצם HSPL. טוב, תודה. תודה רבה.